ברחוב הירקון ביום שבת, 7 ימים אחרי התחלת המלחמה. אני רואה שהדואר פתוח כרגיל, עכשיו בדיוק השעה שהתחילה המלחמה לפני 7 ימים. מה אתם עושים פה בדואר? אנחנו מקבלים חבילות ומכתבים בשביל צהל רק. רק לחיילים? נכון. ואיך, יש תנועה? יש תנועה. כמה חבילות קיבלתם היום, אם מותר לשאול? אנחנו קיבלנו יותר מ-100 חבילות. יותר מ-100 חבילות כן, היום? כן, חוץ ממכתבים. ועד מתי אתם תשבו פה? עד 4, מ-9 עד 4. אני עכשיו נמצא במרכזת הבינלאומית בתל אביב, ואני פה רואה את המנהלת. שלום לך, איך הלחץ בימים האחרונים? לחץ הוא עצום מעבר לכל מה שכל אחד ציפה. ואיך אתם מסתדרות? אני רואה שהכל פה על תורת הנשים. כן, אנחנו מסתדרות די טוב. איך עם כוח אדם? היה קשה מאוד להשיג, כמובן שחלק גדול מהנשים גויס, בפרט הבחורים, אז הבנות התחילו לעבוד לילה, וקיבלנו הרבה מתנדבות גם לעבודה כאן. חלק גדול מהם עבד פעם פה, וכרגע הם חזרו לעבוד לעזור לנו. אפשר אולי לדבר עם מתנדבת לך? את מתנדבת? כן. מה את עושה בימים שלא מלחמה? בחברת תעופה, דיילת קרקע. איך את מסתדרת עם המרכזיה? זה כמו משחק.